אז מה קורה חברים, כאן פוקס ברוכים היום לעוד סרטון בערוץ, והיום אנחנו כאן באצטדיון בלומפילד בתל אביב, הופעה שעוד רגע עומד להיות גמר גביע המדינה בין הפועל באר שבע למכבי פתח תקווה. בואו נתחיל. תמיד צועלי למגרש. כל המשחקים שאני הייתי צפות. I know. Foul.
יאללה, צא, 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 צא. מה? כי הוא שרק לו באמצע הריצה. לא, לא. תקשיב מה זה היה. וואי וואי. למה הוא נעצר? איזה מטומטם! יפה מאוד! היי! אבל למה שתכנית של בדש? ויצא במספר 10, אלכסנדר קניונס, תחליף אותו 24, גיא בדש. נו! יואו! גדול! לא! איך? מה? על יד של קוקו. הוא ייתן לו גם אדום עכשיו. או, עולה, צהוב, נו. אתה כאן
86, מכבי פתח תקווה במדינות של 1-0, כובש את השער מספר 32, מוחמד אינטי. שלנו היום, אני מאוד מקווה שנהנתם, כי אני לא. כן, זה הכל. יאללה ביי.